אי אפשר לתאר את הרגעים האלה. זה הסיוטים, זה הביוטים הכי נוראים, ואתה מסית את המוח שלך מהמחשבה הזו, כי זה לא יכול לקרות. לא יכול לקרות כזה מצב. אנחנו מתעוררים מצבע אדום, מעיין צורחת לנו כי החדר שלנו הוא קיצוני ויש לנו ממד אחד בקצה הבית השני. היא צורחת לנו, אני עם טישרט ותחתונים כי ישנו, צחי עם פיג'מה ואנחנו רצים לממד. מתחיל מתח מטורף, בחיים לא היה דבר כזה. מתח בלתי פוסק, סגרנו את הדלת של הממד, נכנסנו כולנו פנימה ופשוט ישבנו, חיבקנו, דיברנו. הילדים נורא נלחצו, אז להרגיע את הילדים, אמרו שיש מחבלים שדופקים על דלתות. אנחנו עדיין לא קיבלנו מהרשת הביטחון שלנו, הקיבוצית, שום הודעה על דבר כזה, אבל כן אמרו להסתגר בבתים, לנעול בתים, לנעול ממד, לסגור חלונות ולהיות שקטים באיזשהו שלב. והתחילו להרוס את כל הדברים בבית כדי לחפש אותנו, ואז הם דפקו על הממד ואמרו, תפתחו בעברית. הם לקחו איתם מישהו ישראלי, מישהו מהקיבוץ, נער. לקחו אותו לדפוק על דלתות כדי שיגיד שהוא צריך עזרה ושיפתה אנשים לצאת החוצה. צחי מיד נתלה על הידית של הדלת ותפס בכל הכוח. בכל הכוח. ואז מעיין באה לעזור. מעיין באה לעזור. לאבא. היא באה לעזור לו ועזרה לו לתפוס את הדלת. הייתה ירייה. ראינו את הרשף של הכדור, את הניצוץ. וצחי צועק, מי נפגע, מי נפגע. ואז הוא אומר, לא, זאת מעיין. והוא ניסה להחיות אותה, אבל אי אפשר היה, הפציעה שלה הייתה אנושה. אחת הנחמות היחידות שלי זה שהיא לא סבלה. הגעתי עד לראש והבנתי שהפציעה היא קריטית ושמעיין כבר לא איתנו. התבוססה שם בשלולית דם של הילדה בת 18 שחגגה את היום הולדת שלה 4 ימים לפני, כל הבית היה בלונים. זרזו אותנו לצאת. הילדים מבוהלים, לא רוצים למות, והם אומרים לנו, אנחנו לא נהרוג אתכם, אנחנו לא הורגים ילדים, ויעל שאלה אותם למה הם הרגו את אחותה. אנחנו כל הזמן בלייב הזה מסתבר, או לא שמתי לב בכלל שמצלמים אותנו, חוץ מהקטע שהוא אמר לי להקריא. אני ראיתי אותך באותו בוקר, ואני לא הבנתי איך את מתפקדת שם. על אוטומט. אני בין לבין שוקעת בי המחשבה של הסיטואציה, אבל אני מסתכלת מצידיי ואני רואה ילדים, אני רואה את צחי שבור, צחי היה שבור, הוא היה מרוסק, זה לא צחי. צחי אחד האנשים הכי חזיקים שאני מכירה, שום דבר לא פוגע בו, שום דבר, וזה... הוא היה הלום, מכוסה בדם, הוא היה הלום. הוא לא יכל. אבא היה פעם לא היה בוכה לידינו. הוא היה כאילו, עושה את עצמו כאילו... גם... הוא איש חזק. כי הוא חזק, מאמי, כי הוא חזק. הוא עדיין חזק, מאמי, הוא חזק. הוא הכי חזק. ואף פעם לא ראית אותו במצב הזה. תודה. כי הוא הגן עליכם. הוא ניסה להגן עליכם, מאמי. הוא ניסה להגן עליכם. וכולם היו בחרדות שאי אפשר לתאר. ואת היית גיבורה, ואת דיברת איתם, ואת שאלת אותם שאלות. נכון. והם הפעילו רק אותך, רק עלייך הם שמחו. זוכרת? מה את אמרת למחבלים? שלא ייקחו אותו ולא יהרגו אותו. והם הבטיחו לנו שהם יחזירו לנו אותו. ואז המחבלים מסתובבים ואומרים, he'll be back. והם הבטיחו ליעל שהוא יחזור. יעלי. וצחי יחזור. תקשיבי לי. אני רוצה שתסתכלי למצלמה פה, אוקיי? ואני רוצה שתגידי את מה שיש לך להגיד למי שיש לך להגיד. תודה רבה לכל מי שעזר לי בזמן הזה. אני באמת אסירת תודה. ואני לא יודעת איך לתאר את זה. רוצה להגיד משהו לאבא? רוצה להגיד לאבא?
ושאבא יחזור, כי הם הבטיחו לה שהוא יחזור. את מבינה? ואבא יחזור בריא ושלם, כמו שהוא יצא. הם יחזרו בריאים, אין דרך אחרת. אני לא רואה דרך אחרת. אנחנו נעשה הכל כדי שהם יחזרו, כולם. כולם. כל מי שמוחזק שם, יוחזר. כל מי שחי, יוחזר. אין דבר כזה. זה בלתי אפשרי. זה בלתי אפשרי שאזרחים נלקחו על ידי אויב כזה מטורף, שטבח, שרצח. אין אפשרות אחרת. אני לא רואה שום אפשרות אחרת. אז תודה לכם ששמתם את המילים שלכם בידיים שלי. כי סומכים עלייך, הכל טוב. אוהבים אותך. תודה רבה לכם. תודה. אני איתכם ואני מבטיחה לכם שאנחנו לא נרפה. לא נרפה. אנחנו לא נרפה עד שהם יחזרו הביתה. אין לי שום קשר לפרצוף שלי במדיה. אני עד אחרונה שתרצה לשים את עצמי בפרונט, אבל בשביל זה אני אעשה הכל. אני רק תם, רק כדי שיחזרו, ושצריך. הם יחזרו. לא, הם יחזרו. הוא יחזור אליי. הם יחזרו. אין לי ספק שהוא יחזור אליי. הוא יחזור אליי שלם. הוא יחזור אליי. הוא יחזור. חזק. הכל טוב. הם יחזרו.